אנשים ואנשים, קורא אנשים ואנשות. היום אנחנו נעשה את אתגר מילקשייק. בקיצור... אוקיי, איך זה הולך? יש מספרים על בקערה. ויש מספרים על כל מוצר. יש לנו 16 מוצרים, ואנחנו בעצם צריכים להגריל מהקר מספר, והמספר שיצא לנו זה המוצר שאנחנו צריכים לשים במיקסר. אחרי זה אנחנו נערבב את הכל, ונשתה. אז את מתחילה. אלא בוא נראה מה קורה פה. דם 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 דם. 10. הנה 10, זה מה זה? עגבניות יפני. אוקיי. איזה גול נפש. תפתח את זה. אנחנו עומדים להקיא פה הרבה בסרטון הזה. ייי! כפית כזאת? לא, פשוט יש לכם. לא. לא! תורי. אומייגאד. בוא נראה מה לי יצא. 16. אני שם מלך הבון חמוץ! אני אשים לך פעם. איכס. עם הידיים. יש לכם ביטוח? נראה לי... לא. זה הכרחי פה. אנחנו גם מוכרים את הבית, זה קצת בעיה. מפוצץ משהו. אוקיי, 16. תורך. אוריז, כן. בואי נראה מה יצא לי. 5. תראי לי. 5. 5. 5 זה לא. זה הטבסקו. הנה 5, לא 5. רוטב סויה מופחת. בוא נראה. תראו לי. רוטב סויה. סויה מופחת נתן. שים. אני אתן לך לשים לי. יחסה. לא, די! תורי. די. עוד דרך אני גם אקבע לכם תור לבית משוגעים. אתם חכו בהמתנה שם. עוד מצרך אחד וגמרנו. כמה בוא נראה נראה לך? מה זה? 4. כמה זמן נראה לך ייקח לרופא? מה? שירות זאת. hot sauce. ייי! רוטב חריף. שניכם אשכנזים, אתם לא אוהבים לך בטח עומדים שם. אני לא רוני, זה ש... אתה כן אשכנזי. רוני, זה שאת אוכלת... באמת? זה שאת טוב, אוכלת... יותר אשכנזי. אוקיי, תורי. סיבה הם קטינים. לא, רגע. עכשיו מוסיפים קצת מים ומערבים. אומייגאד. או בייבי. אוקיי. אני שותה את זה, אוקיי? נכון? אני שותה את זה. זה עכשיו תור שלי. אוקיי. ייי. ועכשיו מה עושים? חתיכה כזה. חותכים. היית חושב בטוב שמות, נכון? אוויר לי פסקה. זהו. הוא שמח, הוא מטורף עכשיו. אני אוהב לראות את הסובל. אתה הולך עכשיו לסבול, אני אתן לך... היה לי קצת ולא לקי. אל תקי. שמישהו יביא עושה. ממש כמו חבר טוב. יאללה, כמעט תקי, עדיף אותה. עכשיו תורה! תורי לסבול. אולי פשוט יחתנו בזה. לא, תורי, עכשיו אני. 10. למה אני פוקוס? ביי. כבר שם את הרוטב עגבניות. עכשיו אני אעשה לך מה אני עולה לך הפעם? אני שונא אותה. 7 זה 7. כולם שונאים אותה את הדגים. 7. טוב, אחותי מצלמת, אז כאילו. הנה 7, הנה, נצא, פרימו. אל תדאגו, גם אני כוסית כמוה. ייי! יאללה, פרימו. בחיים שלך לא שמעת על המילה הזאת. לא! לפחות לי יוצא משהו טעים במילקשייק. אוקיי, יאללה. טעים? בואו קצת. נגזים. אם אתם לא מכירים אותי, אז אני מאוד אוהב שילובים של מאכלים, באמת. פעם אכלתי ביסלי עם קטשופ. כן, הוא אוכל בשרימפס עם שושי. שח. טוב, גם אני אכלתי. הוא אכל במפרעים עם קטשופ, אתה מבין? הוא חולה על קטשופ, אבל הוא לא אוהב עגבניות. טוב, בוא נמשיך בבקשה. טוב? היי! מה יצא? שוב פעם 7. אוקיי, אתה רצית. העולם רצה.
אני שמה לך. אני שונא את החיים שלי! מזל טוב. אני שונא אותך מאלמה. הידד לביתם. אני שונא אותך מאלמה. אוקיי, יאללה, בוא נפסיק את זה עכשיו לפני שזה לא. ימשיך. מה זה? אוקיי, עכשיו את שולפת. שולפת! ניתן לנו פה משושן. אוקיי. 4. תראו לי את זה. מה זה 4? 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 לא, זה 5. איפה 4? איפה 4? הנה 4. אוי לא! אני. אני אוהבת 4, בוא נתחתן. איזה פרצוף. לא הגזמתי בכלל. שמתי לך מלא. שימו עוד קצת שהמצלמה תראה. לא. עכשיו מצרך אחרון. תפתחי. אחד אחרון. תראו לי את זה אבל, אתם סתם... אני לא רוצה 2. למה? מה זה 2? טבסקו. אוי, נכון. לא לקרוא. מתי פריחים בלונדיני. רוני גבת בלונדיני. אוקיי. 7! די, 7, די, לא רוצה, לא, רגע, מחליפים, לא. לא רוצה. אתה רוצה... לך לתת לי מיץ אשכוליות חריף. אני קקה. אוקיי, לא, קקה. זה הדבר הזה, שאלות מה? ES, כאילו ככה. מלא. אימא'לה, זה נראה כמו שוקו. להתראות על המחזר. זה תוסס. ואני שמחה! יש איזה מיץ אשכוליות. אם נשמור עליי, הוא מבאס. רגע. כזה מבאס. לא, מה את עושה? לא. מה את עושה? תמציא. לא, מת. לא! מטומטמת! היא הבלונדינית. טוב ששמת לב. הנה אנשים לא חצו. Executive Stars. סתום שם. והנה אנשים שלא נכחו בשיעור אנגלית. והנה, Shut your mouth, fucker! קיצור, סיבוב שני, יאללה, הוא משוויץ באנגלית שזה כאילו, אין לו מבטא אפילו. יאללה, בוא לא נדבר, אוקיי? בוא לא נדבר. יצא לי מיץ אשכוליות עם טבסקו. אוקיי, עכשיו אני, בוא נפתח, אני פותחת. יש לי פוקוס, איזה כיף. 10. לא! ייי, עגבניות! עגבניות. אנחנו אוהבים מה יש עגבניות. לכם? אתם עגבניות? לא, אתם כבר גמרתם את האשכרה, מה יהיה לי לאכול בלילות? הנה! זה היה. Shut up your mouth! מה צריך לנצנן? כן. אוקיי. תורי? תורך. יאללה, אוקיי. תורך. בוא נראה. אני שם לך. לא, זה עכשיו תורך. אוי, נכון, יאללה. 12. לא, אתה מתחיל, כי 12 אז אני... או, זה סירופ שוקולד. אבל הוא מגיע לא. די, תביאו. לא. היה גם 10 בהתחלה. היה שם גם עוד משהו. ימי. אוקיי, עכשיו אני פותחת לך. פעם אתה מתחיל לשתות, כי... כן, לא, כי אני התחלתי פעם שעברה. אני לא שותה פעמים ברציפות. אוקיי, 14. מלק עוף אמיתי. זה אומר שאם מרק עוף, זה אמיתי, זה אומר שיש מרק עוף מפלסטיק? מה קשור? כי זה מרק עוף אמיתי. תביא כבר אני אפתח. אל תשותה. לא? כן. בוא תשמע. לא, אתה אל תשתה. אל תשותה. תביא כבר. אל תשותה. לא. כן? לא. אמרתי לו עם הגב. נכון, אני שותה. לא, קטע. אוקיי. מי שתה לך פעם קודם? אני. לא הבאתי גם תפוח, שמי שיביא תפוח. לך תביא לי תפוח, אתה לא עושה כלום. לך תביא תפוח. עזור בי. תביא תפוח! אל תשותה עכשיו. אני מכבד את הסרטון עכשיו. כן. תביא לו תפוח. לא, זה היה אני, את. לא, זה היה... תודה עכשיו. את! אבל זה הוא מתחיל בלונדינית. 3. תחילה. חינה, אני שמה. אבל אביה, בסיבוב שעבר, אני התחלתי אז כאילו. יאללה, תפני מקום. אני צריכה את ה... איפה? תביא. בוא נשברי פנימה. אבל קצת, ממש קצת. נו, תביא לי תפוח. תביא לי תפוח.
תעבדי בינתיים. אומייגאד. אני לא שומעת. זה לא קשור לגס. איכס. מי אוכל דבר כזה? תגידו לי מי. אוקיי. פוקוס. איפה זה. אני. הגס קטין. לא. לא סובלים מים, אבל... איזה סתומים. אוי, למה אין לי פוקוס? סורי שגם כל הסרטון, חלק, לא הכל, בוא נמשיך. אבל חלק מהסרטון היה בלי פוקוס. אני ממש מצטערת על זה, סורי. זה לא יקרה שוב פעם. אוקיי, מה שיצא לי זה נראה... זה נראה קצת כמו מרק עוף עם שוקולד. זה מה שזה. בקיצור, אני הולך להקים. ייי! זה כזה נורא. זה כזה נורא. למה אתה לא מצלם? כן, אתה מצלם. עכשיו. חמש עשרה זה מייפל. תחתכי את זה שנייה. לא, זה מספיק. אתה רוצה שיהיה לי טעים? זהו. אוי, זהו, לא צריך יותר. רק רוצה להכניס לי מפן כיתוב. אז יהיה בכלל פגע. כן. לא, אוקיי. מספר. תגריל. מה יצא? 13. 13, בוא נראה מה זה 13. 13 סילן. בטח יסיים מה זה בטוק. מה זה הכל הזה? אומייגאד, איזה אומייגאד. אנחנו עכשיו קצת רק חולה. צריך לצד שוקולד. אוקיי, זה מבטיח עכשיו. בבקשה שיצא לי שוקולד, לא יצא לי שוקולד. 6. בוא נראה 6. מה זה? טריאקי, יהיה לי ממש מתוק. טריאקי זה לא מתוק. אבל איך הוא חוגג? מה פוחד? זה לא יכול מתוק. זה לא הולך מתוק, זה עוגה. אני רעי. תוציא לי. אומייגאד, זה נראה טוב. אני אוהב לי קוראים לך לסבול. 8. בוא נראה מה זה 8. אוח, נוראי. מה זה 8 לעזאזל? קטשופ. אומייגאד. אתה יודע, עכשיו זה נהיה קצת פחות טעים. לא, זה גם לא היה טעים. זהו, לא צריך, לא צריך. אני אוהב לגרום לך אבי, לסבול. לא צריך יותר. אני אוהב לגרום לך לסבול. 8. אוקיי. עוד אחד. אחרון. ואז אני מערבב לך, מוסיפים קצת מים. יצא לנו כבר 8 עכשיו. 14. מה הקטע שלה? 14. כמה דקות? נגיד שזה היה 6. אין 14. יש 14. מה זה 14? איפה 14 לעזאזל? זה 14. ברקוף. עכשיו אני שולף עוד פעם אחת. יש לי טעם טוב, אבל יש שם. איזה 6. אכלתי לו 2. יאללה, כבר. 3. 3, טחינה. ייי. עוד שליפה אחת. צריך... מה יש לנו בתוך הטחינה? זה משמור. מה יש לנו בטחינה בארץ? מה? למה? כן. רגע,
משהו אחד אחרון. די, נו, אני מציעה לך. לא, אני רוצה. לא, אנחנו לא עושים עוד משהו. חבל שלא שמנו טבסקו, ממש חבל. אוקיי. אז זה היה הסוף של הסרטון שלנו, זה היה מגעיל. מגעיל! נוראי. אנחנו לא עומדים לעשות את זה שוב. וסבל, והאתגר הבא יהיה האתגר של סקורת המגילות. בינבוז הצ'אלנג' או בינבוז הצ'אלנג', ועד אז אנחנו נעלה עוד כל מיני סרטונים מגניבים, אז ביי!